שלום חברים, מה נשמע? כן? לא, זה רגיל לדבר איתכם בחוף פתוח ולהגיד שלא הולך להיות סרטים של גומדו, אלא הולך להיות גם כל מיני מיינקראפט, סרטים שאנחנו נבצע, שנצא כל מיני, כן, לא רציתי לדבר על זה. תראו, קבלו איזה קקטוסים ענקיים. אז ככה, ואני ממש רוצה להגיד לכם שזה לא יהיה רק מיינקראפט, לא רק גומלין, אלא גם הרבה דברים, קסמים, נראות קסמים, כל מיני דברים שאני אכין, אלמד אתכם, כל מיני, כן, מקום יפה, איזה עץ. טוב, אני מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.